מיינמר, מיינמר, גיא ניר איתנו? שלום. דרך הזום. טוב, צריך להגיד, הפיכה הצבאית הלילה במיינמר, הצבא עוצר את מנהיגת המדינה, סו צ'י, קלט פרס נובל לשלום, ואנחנו רוצים לראות באמת מה קורה עכשיו במדינה, מוקת הגורל הזאת, צריך להגיד, גיא, אז מה קורה שם? טוב, אני לא יכול לראות לכם מה קורה תכלס במדינה, אתם בבית שלי, אבל מבחינת מה שאנחנו חווים בשגרה של הבוקר עד עכשיו, אנחנו בשעה 2:30, די נראה רגיל, כלומר, כן יש בעלה לקנות אוכל, אנשים עומדים בתור לקנות אורז ושמן, אבל מבחינתנו, בטח מבחינת המערבים שגרים פה, אנחנו לא מרגישים שום שינוי. זה עניינים פוליטיים של פנים פוליטי בין תמיני כוח. אתה יודע, עניינים פוליטיים זה כשיש בחירות ומתחלף שלטון. מצד שני, הפיכה צבאית, לפחות בעיניים שלנו, באוזניים שלנו, כשאנחנו שומעים את זה הבוקר הזה, זה נשמע הרבה יותר מטריד. אתה לא מודאג מאופציה שזה בסופו של דבר ישליך גם עליכם? אני מתה השאלה הזאת בגלל שאני חושב, אני מצטער, אבל שכלי התקשורת אוהבים כאילו לעשות משהו קצת יותר גדול ממה שזה, כן, זו הפיכה צבאית, וזה לא מצב סימפטי לאף אחד, אבל אנחנו לא, זה לא משפיע עלינו ביום יום. אנחנו די משתדלים לקחת את זה ברגוע ולראות איך הדברים התקדמו. כן יש השפעה במובן שנגיד הטלפונים לא עובדים עכשיו, או הטלוויזיה, הערוץ היחידי שעובד זה הערוץ של הצבא. או נגיד האינטרנט שלי עכשיו איתי, בכלל לא הייתי בטוח שאני אוכל לעלות לשיחת כן. זום. אז כן, זה בהחלט משפיע. אז אתה אומר בעיות קומוניקציה ואוכל, וגם נתקעת לנו קצת כדי להוכיח את מה שאמרת. אוי, סליחה, כן, אז לא מאשימים אותך, אנחנו מאשימים את הנסיבות. אז אני אומר, האינטרנט איתי, בכלל היום יש לי שיעורים אונליין, ביטלתי את כולם, בגלל שלא הייתי יכולת בטוח שאני אוכל ללמד, אז כן, זה הדברים שזה משפיע, וחבר שלי הוא בורמזי, האנשים שעובדים איתי עם בורמזים, והם יותר דואגים, בגלל שאתה יודעת, זה המדינה שלהם, הם כזה רוצים לראות שהמנהיגה שלהם בסדר, לנו, לזרים שגרים פה, אנחנו עצובים על המצב, אבל כל עוד נשאר בבית ולא יעשו לנו שום דבר. אנחנו משתדלים להישאר אופטימיים. אז גיא, בינתיים אני מניחה לא יוצאים יותר מדי מהבית גם, לא? תראי, אני יוצא לשוק, אני לא מבטא לצאת לשוק, אבל זה ממש פה ברחוב ליד. אני משתדל לא להסתובב, אני נשאר בבית, אני עובד מהבית גם ככה. גם עם קורונה גם ככה לא יצאתי מהבית לפני, אז זה באמת לא שינוי גדול מהיום יום שלי כרגע. אוקיי, טוב, גיא, נקווה שלא יהיה משהו חריג באמת, שמור על עצמך, בכלל בקהילה שם, תודה. אמן. טוב, חוזרים